ניהל הרכבת לפצ'וג, בדרך כלל עשה קניות ענקי במרכז אאוטלט גדול, שנקרא... משהו עם טי, שכחתי. זה נחמד לנסוע לאורך לוג איילנד. אחרי זה נלך לשקיעה יפה במונטור. נראה שהולך לטוב. הנה לנו. אני מסתובב בפאג'ום. פאצ'ום. כמובן בלי שזה אני. אז פספסתי את האוטלט הזה. אולי אעשה אותו בדרך חזרה, נראה. אם יהיה פתוח. ובינתיים סתם מסתובב. יותר מהר, קטנה, נחמדה. כמו בסדרה יריחו. ואיפה... זה משהו. חבל שאני בלי הרולרס. יום יפה סוף סוף. הייתי צריך לקחת אותם. אבל לא נורא. עוד גם מסתובב סתם ככה. הרכבת למונטור מגיעה רק עוד איזה 20 דקות. ובינתיים אני מעביר את הזמן. טוב, אז עשיתי קניות במרכז טנגר. היה סבבה. באמת, חלק מחירים טובים. זה לא כמו האוטלט בארץ, נגיד ככה. יחסית לכאן זה אחלה. אז מיכל חיפשתי לך מלא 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 מלא, אבל אין, לא מצאתי כלום, כאילו... מה לעשות, אני לא טוב בלקנות בגדים, אני לא יכול להסתכל על משהו ולהגיד, עושה יתים. וניסיתי, חיפשתי. מצאתי את הנעליים שקניתי ב-65 דולר, ב-50 דולר. מה לעשות? וזהו, ובדיעבד באמת אי אפשר היה לשלב גם מונטוק וגם זה. אז מחר, מונטוק. שכחתי רק להגיד שקניתי מכנסיים מגניבות לעלה ואחלה חולצות והיה סבבה. הרכבת ממש קטע יחסית. זהו. וכל היום אני מזמזם את השיר בני לבה. עושה את זה ביוטיוב, בני לבה מהנגלית. משהו מצחיק לעלה. כל היום אני מזמזם את זה. יאללה ביי.